חבר'ה, אני חשבתי שאנחנו נעשה היום על קלאש רויאל סרטון, כי ניסיתי לצלם לכם על סלידר היום כמו שביקשתם, אבל לא כזה הלך לי. אני צריך לטעון את המשחק הזה מחדש, רק שנייה. משום שלא הלך לי, אז חשבתי לעצמי, ניתן להם משהו שאי אפשר לעשות בו לאגים, כי אתם יודעים, בסלידר היום הלך לי לאגים, קלטו את הלאגים. פה אולי אם יש לי לאגים לא תקלטו אותו, בגלל שהאינטרנט שלי היום לא יודע מה קרה לו. אני מקווה שתהנו. כן, כפיר איתנו, הוא יעשה איתי את הסרטון על הקלאש רויאל. כפיר כנס לקלאש רויאל. רק שנייה חבר'ה, אני שם אותו על רמקול. כן, שם אותך על רמקול כפיר. מה המצב חבר'ה? אנחנו נשחק קלאש רויאל ואני אעזור למייל, ואני מפרגן לערוץ של מייל, כל הכבוד, שפה מייל, אח שלי יקר אתה. כמובן שהיה תכנס ותזה, הנה הזמנתי אותך. אני מקווה שלא תהרוג, הוא רמה הרבה יותר גדולה ממני, אז רוב הסיכום שיהרוג אותי יותר מהר ממה שאני אהרוג אותו, וכמובן שאני לא אהרוג אותו, למרות שקרה לי לפני אתמול שאני די הרגתי אותו פעמיים ברצף, אבל זה היה פוקס עולמי חבר'ה, פוקס עולמי, ממש ממש פוקס. אני מחכה שהוא יתקוף בן שלי אמא שלו, כי אסור להתקלל ביוטיוב. אם הייתי יכול לקלל ביוטיוב הייתי מקלל אותו, תאמינו לי. עכשיו אני מקווה שאני אוריד אותו. לא, הוא שלח לי את החזיר האחר הזה, אני לא מאמין. והנה הבומבות האלו, אני מקווה שאני צריך להרוג אותו. זה לא פייר, אתה רמה הרבה יותר גבוה ממני, זה ממש לא פייר. ולי אין חזיר כזה שרץ כמו טומטם ומרביץ לכל דבר. יאללה, בואו נמשיך. אני מקווה שאני אנצח אותו, לפחות להפיל לו בית, אני מקווה. כמובן שאני אעשה את זה בחוכמה, ינסה. טוב, כנראה נגמר לו השיקויים, בגלל זה הוא ייתן לי לתקוף. אוקיי, הורדתי לו בית, איזה יופי. איזה יופי, הוא לא שם לו שתקפתי אותו. איזה יופי, זה קלאסה, זה נקרא קלאסה חבר'ה, זה נקרא קלאסה. זה מה קוראים אותו קלאסה. אוקיי, זה לא קלאסה. מה קשור הבלוק הזה באמצע החיים? מה הוא קשור? אוקיי, מה זה? זה כאילו אמא שלו אמרה יאללה בוא נביא בלוק וזהו. אני לא מאמין. אללה אכבר! יש! אני אחכה שיתאין לי קצת. מה אתה חושב, זה נגמר ככה, אה? כן! לא, אני לא חשבתי ככה בחיים, לא! זול, מטומטם! לא! לא מאמין. טוב, אז זה היה כזה ברור, כי הוא יותר טוב ממני פי מיליון. זה כזה מציאותי מה שקרה פה כרגע. משום זה אני לא כזה עצבני, כי זה מציאותי, זה לא... הוא פי 1000 עליי בדברים האלו, וזה דבר שאני יכול להגיד לכם בביטחון. זה לא תהיה, למה אתה רגל פה? לא! אתה מותי, אתה באמת. כמה כאלו יש לך? מה זה? היה פה 2. שעה אני שולח עליהם דברים. תעסיק עם בטטות עלויים, לא כיף לי איתם. אוקיי חבר'ה, אנחנו יכולים לקרוא את הצורה, אני מקווה מאוד. קודם כל נשאר את החצים האלו כדי שנקווה. לא! הרגתי לו קצת! תמות זבל! תמות! איזה! בוא! רגע, סטמיס קשריות. אז אני מקווה שאנחנו ננצח אותם, משום אני שולח לו עכשיו הרבה מאוד אנשים, ומקווה שאני אנצח. טוב, אז חבר'ה, לפי מה שאתם רואים אני ממש מנצח אותו פה כרגע, והוא ממש כנראה מחכה לאיזה משהו רציני או אפילו גדולה, אבל ניצחתי אותו לפני חבר'ה וניצחתי, כל הכבוד לי. יצאתי פה ממש טוב חבר'ה. תראו איך אני צוחק עליו, אני מלגלג עליו. טוב, אז זה היה הסרטון שלנו להיום. אני אנסה לעלות איזה ארנה אני עכשיו? אני ארנה 3, אני אנסה לעלות לארנה 4, וסרטון לפני שאני עולה לארנה 4 אני אצלם לכם את זה, ויאללה ביי.